שלום תלמידים, שמי מאיה, אנחנו בשיעור נוסף שמתעסק במצולעים במערכת צירים, שאנחנו נראה בו שילוב של ידע שלכם באלגברה, ידע שלכם בפונקציות וידע שלכם בגיאומטריה. בואו נצא לדרך ונזכר או נתבונן במה נלמד השיעור. אנחנו נסתכל על מצולעים שנוצרים מנקודות חיתוך של גרפים של פונקציות קוויות, נחשב את שטחיהם וגם את היקפם. אנחנו נמצא מצולעים הנוצרים על ידי ישרים החותכים פרבולות, וגם נמצא מצולעים שנוצרים מחיבור נקודות קודקוד של פרבולות, יחד עם נקודות חיתוך נוספות במערכת צירים. כל מצולע נשייך אותו למשפחת המרובעים אליה הוא משתייך, ובהתאם לכך נחשב את שטחו ונחשב את היקפו. בואו נצא לדרך. יש לנו כאן ארבעה גרפים של פונקציות קוויות. ארבעת הגרפים הם שני גרפים שאנחנו מזהים כגרפים מקבילים לציר X, ושני גרפים עולים. בואו נתחיל לעשות שיוך איזה גרף מתאים לאיזה חוק פונקציה. אז אם אני אסמן כאן אותיות, גרף א', ב', ג' וד', בואו תאמרו לי מי מתאים לגרף א', אתם צודקים, הפונקציה y שווה 3 היא קו מקביל לציר ה-x וכל ערכי ה-y בהם 3, זה גרף א'. הפונקציה y שווה מינוס 3 היא קו מקביל לציר ה-x וכל ערכי ה-y על הגרף הזה הם מינוס 3. נותרנו עם שתי פונקציות עולות, שהאחת עוברת בחלקו החיובי של ציר ה-y, והשנייה, אנחנו לא רואים את נקודת החיתוך, אבל היא לבטח בחלק השלילי של ציר ה-y. שימו לב, לא מצאתי או לא דיברתי בכלל על השיפועים, ופתע פתאום אני כבר מזהה, לפי נקודת החיתוך עם ציר ה-y, שגרף ג' הוא y שווה 3x פלוס 3, כי הוא חותך את ציר ה-y בחלק החיובי של ציר ה-x, וגרף הנוסף, כאן יש פלוס 3, והגרף הנוסף, הוא גרף שחותך את ציר ה-y אי שם פה בחלק השלילי של ציר ה-y, ולכן הוא y שווה 3x מינוס 6. מי שעזר לי להבחין זה נקודת החיתוך עם ציר ה-y. כעת, אנחנו ראינו שארבעה הקווים הללו, שני גרפים עולים ושני גרפים קבועים, שתי פונקציות קוויות קבועות ושתי פונקציות קוויות עולות, שתיהן ביחד כל הארבעה יוצרים לי כאן, הם יוצרים לנו כאן מרובע. המרובע הזה הוא מקבילית, אתם צודקים. למה הוא מקבילית? הוא מקבילית מכיוון שיש בו שני זוגות של צלעות נגדיות מקבילות. ואנחנו צריכים לחפש את שיעורי הקודקודים. שימו לב, גרף ג' נפגש עם y שווה 3 בנקודה b. זאת אומרת, 3x ועוד 3, 3x ועוד 3, נפגש עם y שווה 3 בנקודה 0, 3. אם נציב 0, נקבל 3 גם בגרף ג' וגם בגרף א', ולכן הנקודה b היא 0, 3. מה אנחנו יודעים על הנקודה a? הנקודה a זו נקודת החיתוך של הפונקציה הקבועה y שווה 3, עם הפונקציה העולה שחתכה את ציר ה-y בחלקו השלילי. אנחנו צריכים לפתור את המשוואה 3x מינוס 6 שווה 3, 3x שווה 9, ולכן x שווה 3, ובאופן טבעי גם y שווה 3, כי אנחנו על הישר y שווה 3. הנקודה a היא 3, 3. בואו נמצא את אותו דבר, אלא עם החיתוך, עם הישר y שווה מינוס 3. y שווה מינוס 3 פוגש את הישר העולה, ואנחנו צריכים לבדוק מתי 3x מינוס 6 שווה מינוס 3. מתי 3x, אם נחבר לשני האגפים פלוס 6, נקבל 3x שווה 3, כש-x שווה 1, כש-x שווה 1, בנקודה d, ה-y יהיה מינוס 3. גם אם נציג פה בפונקציה y שווה 3 כפול 1 פחות 6, נקבל 3 פחות 6, נקבל מינוס 3. נשאר לנו הקודקוד c.
מי נפגש בקודקוד C? הישר העולה 3x פלוס 3, נפגש עם הישר y שווה מינוס 3. 3x שווה מינוס 6, x שווה מינוס 2. x שווה מינוס 2, נקודת החיתוך שלנו C, היא מפגש בין שני הישרים. העולה 3x פלוס 3, עם הישר y שווה מינוס 3. מצאנו את כל ארבע הנקודות, ונראה מה עוד אפשר לשאול על המרובע הזה. שימו לב, מצאנו את הנקודות, אני חוזרת, A 3 3, B 0 3, C מינוס 2 3 ו-D 1 3. והתבקשנו למצוא את שטחה של המקבילית. שטחה של המקבילית, שימו לב, שטחה של המקבילית, אנחנו יכולים לסמן אותה ולראות רק את המקבילית שלנו במערכת הצירים. רק את המקבילית במערכת הצירים. שימו לב, המקבילית הזו סימנתי את המקבילית שלי, חסר לי עוד הצלע AD, בואו נשלים את AD, ואנחנו יכולים עכשיו לצאת לדרך בחישוב שטח המקבילית. זוכרים איך מחשבים שטח מקבילית? כן, צריך להתייחס לאורך הצלע ולכפול בגובה היורד אל הצלע הזו. מי הוא הגובה? בואו ננסה לבדוק מי הוא הגובה. הגובה יהיה בדיוק ב-E. מה המרחק בין 0.3 ל-0-3? E היא נקודת החיתוך של הישר y שווה מינוס 3, וכאן יש לנו קטע שאורכו ממינוס 3 עד 0.3 יחידות, ומ-0 עד 3 עוד 3, אז אורכו 6 יחידות. מה הצלע, מה אורכה של CD? אורכה של CD הוא בדיוק המרחק ממינוס 2 עד 1, שתי יחידות עד ה-0 ועוד יחידה עד הנקודה D. אז איך נחשב את שטח המקבילית? אורך הצלע 3 כפול הגובה לחלק לחלק ל-2 זה שטח משולש. אפילו אני יצא לי באוטומט שטח המשולש. שטח המקבילית הוא 18 יחידות רבועות. ציר ה-Y עליו סרטטתי את הגובה, מחלק את המקבילית לשני מצולעים. מה היחס בין שטח המרובע A, B, E, D לשטח המשולש B, E, C? בואו ננסה לבדוק מה היחס בין שטח המרובע הזה, שאני צובעת אותו בהנאה רבה כרגע במערכת הצירים שלי פה באולפן במסך. שימו לב, איך קוראים למרובע הזה? קודם כל בואו ניתן לו את שמו. ממה הוא מורכב? יש לו שני קווים מקבילים, שתי צלעות מקבילות, BA ו-DA, ו-DE הם קווים מקבילים, ישרים מקבילים. לכן יש לי כאן בעצם מרובע שיש בו זוג אחד של צלעות נגדיות מקבילות, זהו טרפז, הוא טרפז ישר זווית. טרפז ישר זווית. יש לי אורך צלע 3, אורך צלע 1, ואיך מחשבים את הטרפז? אפשר לחשב שטח טרפז על ידי סכום הבסיסים כפול הגובה לחלק ל-2. סכום הבסיסים 3 ועוד 1 כפול הגובה 6 לחלק ל-2. שטח טרפז 4 כפול 6, 24 לחלק ל-2. שטח הטרפז BED הוא בעצם 12 יחידות רבועות. מה שטחו של המשולש? יש כאלה שיאמרו, מאיה, תחשבי צלע כפול הגובה לצלע לחלק ל-2, ויש כאלה שיאמרו, 18 פחות 12 זה שטחו של המשולש. 6 יחידות רבועות. 6 יחידות רבועות. אני צריכה לחזור למסך הרגיל שלי. הנה חזרתי למסך הרגיל, סליחה. ואז אני יודעת לומר שהיחס בין שטח המרובע הוא 12 ל-6. 12 יחידות רבועות שטחו של הטרפז, 6 יחידות רבועות שטחו של המשולש. שטח הטרפז גדול פי 2 משטחו של המשולש. והצלחנו לענות על השאלה הזו ולהיזכר בנוסחת שטח טרפז.
בואו נראה מה עוד אפשר להפיק ממקבילית שנוצרת בין שני קווים מקבילים. שימו לב, סרטטתי על שני המקבילים שלי, על y שווה 3 ועל y שווה מינוס 3, עוד הרבה הרבה נקודות נוספות, ואני מנסה לבדוק למי מתוכם, למי מהם, יש שטח כמו שטחה של המקבילית. הנה המקבילית המקורית שלי שסרטטנו קודם, ואמרנו ששטחה 18 יחידות רבועות. האם אתם יכולים להגיד מי יקבע למי מהמצולעים האלה יש שטח גדול יותר? בואו תנסו לאתר. יש לי כאן מקבילית LMNK ויש לי מקבילית FIAG. מה אתם חושבים? הן שוות בשטחן זו לזו? הן אינן שוות בשטחן? למקבילית הזו, למקבילית 1 או למקבילית 2 יש שטח גדול או קטן משטחה של המקבילית המקורית? אתם צודקים, הגובה בכל המקביליות האלה, בכל המרובעים האלה, הגובה הוא אותו גובה, ערכו 6 יחידות, ולכן מי שקובע זה אורכה של הצלע של המקבילית. האם המרחק פה הוא גדול או שווה או קטן ל-BA? האם המרחק של LM הוא גדול, קטן או שווה ל-BA? ואתם צודקים, כאן המרחק 3 יחידות, כאן המרחק 3 יחידות, ואולם כאן המרחק 2 יחידות. ולכן שטחה של מקבילית 2 יהיה שווה, שטח מקבילית 2 יהיה שווה, כאן יש שוויון ל-18 יחידות רבועות, וכאן שטח מקבילית 1 יותר קטן. כמה יותר קטן? 2 כפול 6, 12, לעומת 3 כפול 6, 18. ואז נותר לי כאן מרובע מעניין, זוכרים? דיברנו עליו לפני דקה. איך נקרא למרובע PQRO? PQRO יש לו צלע אחת קטנה באורך יחידה, וצלע אחת ארוכה באורך 5 יחידות. מה אנחנו יכולים להגיד על שטחו של הטרפז? סכום הבסיסים כפול גובהו לחלק ל-2. סכום הבסיסים זה 1 ועוד 5, כפול הגובה, הגובה בכל המצולעים האלה נשאר קבוע 6, לחלק ל-2. מה אנחנו יודעים? 6 כפול 6 לחלק ל-2, בדיוק 18. יש תלמידים שאומרים לי, מאיה, את לא צריכה כל כך להתאמץ בלזכור את נוסחת שטח הטרפז. אם תעבירי פה אלכסון QO לרגע קאט, תחלקי את הטרפז שלנו לשני משולשים. במשולשים האלה הגובה הוא אותו גובה, ולכן 1 כפול 6 לחלק ל-2, 1 כפול 6 לחלק ל-2, שטח המשולש הזה הוא 3 יחידות, 6 כפול 5 לחלק ל-2, 15 יחידות, וסכומם 18 יחידות. אז מי שרוצה יכול לחשב שטח טרפז לפי נוסחת שטח טרפז, ומי שרוצה יכול לחשב שטח טרפז על ידי סכום שטחי שני משולשים שנוצרו כאשר העברתי את האלכסון PO. ואנחנו יודעים כבר שהשטחים הללו שווים, השטח הזה קטן, ושטח הטרפז גם כן 18 יחידות רבועות. בואו נתקדם, אני חושבת, לתרגיל הבא. או, נשאר לנו עוד סעיף מהתרגיל הקודם. עכשיו מבקשים מאיתנו על שני הישרים y שווה 3 ו-y שווה מינוס 3 לסרטט שני משולשים ששטחם שווה לשטחה של המקבילית ABCD. זוכרים? שטחה של המקבילית היה 18 יחידות רבועות. כעת אנחנו צריכים לצייר משולש שקודקודים שלו על המקבילים y שווה 3 ו-y שווה מינוס 3, ואנחנו רוצים לדעת מה צריך לעשות. זוכרים? שטחו של משולש נחשב על ידי גובה כפול צלע לחלק ל-2. כדי שהשטח יהיה 18, כדי שהשטח יישאר 18 יחידות רבועות, הגובה ידוע, הצלע לא ידועה, אנחנו צריכים שבעצם אורכה של הצלע פה יהיה 3, או יהיה בדיוק פי 2 מ-3. מה אתם אומרים, חברים? אתם צודקים. אורכה של הצלע פה צריך להיות כפול מ-3. כי אם נשים פה 3, נקבל משולש ששטחו 9. ואנחנו כעת נצטרך לחפש משולש ששטחו 18 יחידות, ולכן נצטרך לחפש כאן אורך קטע שהוא גדול פי 2 מ-3. שימו לב, אם אני אסרטט כאן כרגע
איזשהו משולש שאורכי ניצביו, במקרה הזה אני מסרטטת משולש ישר זווית, אורכי ניצביו יהיו 6, והנה משולש ששטחו בדיוק שטחה של המקבילית, כי בחרתי שניצב אחד יהיה 6 יחידות, ניצב שני, נעלם לי היתר, ניצב שני יהיה גם כן 6 יחידות, הוא הגובה, 6 כפול 6 לחלק ל-2 חייב להיות 18. האם יש עוד משולשים כאלה במערכת הצירים בין הישרים y שווה 3 ו-y שווה מינוס 3? בוודאי, יכולים להיות הרבה. אם תיקחו כאן מרחק של 6 יחידות, ותחליטו שבא לכם לסרטט משולש חד זוויות, תצליחו לסרטט עוד משולש. שטח יהיה אורך הצלע 6, כפול הגובה 6 גם כן. הנה אני משלימה למשולש ששטחו בדיוק מחצי, שווה לשטחה של המקבילית. שימו לב, יש לי צלע מ-3 מינוס 3, מהנקודה הזו עד הנקודה 9 מינוס 3, הקודקוד שלה הוא ב-7, 3, הקודקוד של המשולש, ויש לי עוד פעם, מרחק 6 יחידות, גובה 6 יחידות, ולכן שטחו של המשולש הזה גם כן כמו שטחה של המקבילית. אוקיי, אנחנו מתקדמים לפרבולה. עד עכשיו עסקנו בשאלה שדנה בחיתוך בין 4 פונקציות קוויות, וכעת אנחנו ניקח את הידע שרכשתם בפונקציה ריבועית. נתונה כאן פונקציה ריבועית פשוטה שאתם מכירים, ציר הסימטריה של הפונקציה x בריבוע מינוס 4 הוא ציר ה-y. אנחנו יכולים למצוא את הנקודות חיתוך עם ציר ה-x ואת הקודקוד. איך נמצא את הקודקוד? אם ציר הסימטריה הוא ציר ה-y, נמצא כאן בנקודה c 0, נציב בפונקציה ונקבל את 0 מינוס 4, זו נקודה c. מי הם הנקודות a ו-b? הנקודות a ו-b הם פתרונה של המשוואה x בריבוע מינוס 4 שווה 0, x בריבוע שווה 4, x1 הוא 2 וה-x השני הוא מינוס 2. x1, 2 בנקודה b, ה-y 0 ומינוס 2, 0. מצאנו את שלוש הנקודות, 2 על ציר ה-x ואחת על ציר ה-y. בואו נראה האם אנחנו יכולים לחשב את שטחו של המשולש הזה. גם כאן יש לנו משולש שיש לו צלע AB שאורכה 4 יחידות, והפעם הגובה אומנם הוא מסורטט מנקודה C יורד, אבל אנחנו נסרטט אותו כאנך שמחבר את C עם ראשית הצירים. הגובה אורכו גם כן 4 יחידות, כי גובה הוא תמיד מספר חיובי, גובה הוא אורך קטע, ולכן שטחו של המשולש יהיה 4 כפול 4 חלקי 2, 8 יחידות רבועות. השאלה היא, שאנחנו יכולים לחשוב עליה, זה מה יקרה אם במקום פונקציה כזו חביבה ונחמדה, יהיה לנו פונקציה שציר הסימטריה שלו אינו ציר ה-Y. האם אנחנו נוכל למצוא נקודת חיתוך עם ציר X, נקודות חיתוך עם ציר X, סליחה, נקודת חיתוך עם ציר ה-Y, סליחה, את נקודת הקודקוד, הפעם זה כבר לא תהיה נקודת החיתוך עם ציר ה-Y, ולחשב את שטחו של המשולש. אז דבר ראשון, נצטרך לסרטט את הפונקציה הנוספת. אנחנו נסרטט את הפונקציה הנוספת ונזהה. ציר סימטריה, לפי מה שאתם יודעים, ציר הסימטריה הוא הנגדי למינוס 8 חלקי 2 כפול 1. הנגדי למינוס 8 הוא 8, 8 לחלק ל-2, ציר הסימטריה הוא 4. אם ציר הסימטריה הוא 4, אנחנו יכולים לחשב את הקודקוד 4, ומהו ה-y? נמצא 4, נציב 4 בריבוע פחות 8 כפול 4 ועוד 12. 4 בריבוע 16 פחות 32 ועוד 12. יש לי 28 מינוס 32, קיבלתי את y קודקוד מספר שלילי מינוס 4. מצאתי גם כן
את נקודות החיתוך עם ציר ה-X של אותה פרבולה. נקודות החיתוך עם ציר ה-X, אני ארשום את זה בצד השני של השקף, מתי X בריבוע מינוס 8X פלוס 12 יהיה שווה 0? שימו לב, A1, B מינוס 8, C 12. חישוב מהיר בנוסחת השורשים מוביל אותי ל-8 פלוס מינוס 64 מינוס 4 כפול 12, כל זה חלקי 2. 4 כפול 12, 48, ההפרש בין 64 ל-48 הוא 16. אני עושה כמה צעדים בעל פה, שורש 16 הוא אכן 4. 8 ועוד 4 לחלק ל-2, או 8 פחות 4 לחלק ל-2. 8 ועוד 4, 12, 12 לחלק ל-2, הנה הנקודה E6-0. 8 פחות 4, 4 לחלק ל-2, 2, הנה הנקודה F2. האם מצאנו את אורכו של הקטע FE? כן, מצאנו 4. ואז נוכל לגלות פעם נוספת ששטחו של המשולש שנחתך עם ציר ה-X בנקודות F ו-E, והקודקוד שלו הוא ב-4 מינוס 4, שטחו של המשולש הוא בדיוק אותו שטח שגילינו קודם. 4 כפול 4 לחלק ל-2. שטחו של המשולש הוא 8 יחידות רבועות. השאלה שאנחנו נדון אחרי ההפסקה היא גם בפונקציה הזו. 4x בריבוע מינוס 4, האם גם שטחו של המשולש פה יהיה 8 יחידות רבועות? נתראה מיד בתום ההפסקה.
שלום תלמידים, חזרנו מההפסקה. כאמור, לפני ההפסקה בדקנו האם השטחים של שני המשולשים שנוצרים בחיבור שלוש נקודות, קודקוד הפרבולה ושתי נקודות החיתוך עם ציר ה-X, בשתי הפרבולות שנמצאות פה לפנינו, הם אותם שטחים. האם המשולשים הם משולשים עם שטחים שווים? ולצורך כך, נשאר לנו לבדוק מה עם נקודות החיתוך A ו-B של הפרבולה 4x בריבוע מינוס 4 עם ציר ה-X, ומהו הקודקוד. אנחנו לא נחזור על החישובים, אבל אנחנו כן יודעים שהקודקוד נשאר 0 מינוס 4, ונקודות החיתוך עם ציר ה-X הם הפעם נקודות קצת אחרות. שימו לב, אני לא אעשה כרגע את כל החישוב, אבל החישוב מוביל שאחד, אחד בריבוע כפול 4, 4, 4 פחות 4, 0, 1, 0, ומי בפונקציה שציר הסימטריה שלו הוא ציר ה-Y, הנקודה הנוספת שחותכת את ציר ה-X, מינוס 1, 0. אם אני מסתכלת על שתי הפונקציות הללו, הן נראות דומה, יש להם קודקוד על הישר y שווה מינוס 4, אבל המפתח שלהן שונה. הפרבולה הזו עם המקדם a, 4 היא יותר צרה, ולכן המרחק בין a ל-b הוא יותר קטן. מה המרחק בין a ל-b? שתי יחידות. לכן מה אפשר לומר על שטחו של המשולש? האם שטחו של המשולש a, b, d שווה לשטחו של המשולש e, f, g? לא, ממש לא. הגובה נשאר אותו גובה, 4, אבל הצלע אליה יורד הגובה היא 2, ולכן השטח הוא רק 4 יחידות רבועות, ולא 8 יחידות רבועות, אוקיי? אז אנחנו יכולים להתקדם ולהסתכל על, אני אלך רגע לשקופית הקודמת, למרות שהיא נראית קצת מבולגנת, יש לנו כאן משולש, שני משולשים, שמי שמשפיע על שטחם זה אורך הצלע FE לעומת אורך הצלע AB. ולכן לחשב את השטחים למרות שהגבהים שווים, דרש תשומת לב למרחק בנקודות החיתוך עם ציר ה-X. בואו נתקדם לתרגיל נוסף. הבאתי לפניכם כאן שלוש פרבולות שהקודקוד שלהם הפעם הוא על Y שווה 4. שימו לב, הקודקוד של כולן הוא קודקוד מקסימום. לפנינו פרבולות שה-A שלהם הוא מספר שלילי, ה-A פעם הוא מינוס 4, פעם הוא מינוס 1 ופעם הוא מינוס רבע. ודרך הפונקציות האלה, אנחנו גם כן נשאל את השאלה, מה אנחנו יכולים לומר על שטחי המשולשים שנוצרו, אם זה הפרבולה מינוס רבע x בריבוע מינוס x פלוס 3, ואם זו הפרבולה מינוס x בריבוע מינוס 10x מינוס 21. מה אנחנו צריכים לעשות? אנחנו צריכים קודם כל למצוא את נקודות החיתוך עם ציר ה-x. אם נמצא את נקודות החיתוך עם ציר ה-x, וכבר גיליתי לכם שה-y קודקוד הוא, הגובה של ה-y בשיעור הקודקוד הוא 4, אז נוכל לחשב את השטחים. שימו לב לפרבולה הראשונה. מינוס x בריבוע, מינוס x בריבוע, מינוס 10x, כאן זה מינוס x, מינוס 10x, מינוס 21 שווה 0. שימו לב, רק מטעמי חיסכון באנרגיה והצבה של מקדמים A, B ו-C חיוביים, אני אכפול במינוס 1, אבל אני אקבל את אותם תוצאות, x בריבוע פלוס 10x פלוס 21 שווה 0, ואז יש לי A1, B10, C21. הנגדי ל-B הוא מינוס 10, פלוס מינוס שורש של 100 מינוס 4 כפול 21 לחלק ל-2. כאן יש 4 כפול 21. מינוס 10 פלוס מינוס שורש 16 לחלק ל-2. כאמור, שורש 16, 4, מינוס 10 פלוס 4 לחלק ל-2, מינוס 10 פלוס 4 לחלק ל-2, ומינוס 10 מינוס 4 לחלק ל-2. שתי הנקודות החיתוך, האחת היא מינוס 7, השנייה היא מינוס 3.
האחת היא מינוס 7, השנייה היא מינוס 3, ולכן המרחק בין מינוס 7 למינוס 3 הוא 4 יחידות. אם נבדוק את ציר הסימטריה, ציר הסימטריה הוא בדיוק האמצע בין שתי נקודות המרחק. המרחק כאן הוא 4 יחידות, חצי המרחק, 2 יחידות, ציר הסימטריה הוא מינוס 5. הצבה של מינוס 5 בפונקציה, מינוס מינוס 5 בריבוע, מינוס 10 כפול מינוס 5, מינוס 21. יש לי כאן מינוס 25, מינוס 10 כפול מינוס 5, פלוס 20, סליחה, פלוס 50, פלוס 50 מינוס 21, 25 פחות 21, 4. אני אמחק כדי שלא נמצא כאן את עצמנו מול קשקוש אדיר, אבל יש לנו כאן שתי נקודות עם ציר ה-X, מינוס 7, 0, מינוס 3, 0, ונקודת קודקוד, מינוס 5, 4. שימו לב שאני יכולה לזהות גובה, יש לי כאן 4 יחידות, אורך צלע אליו יורד הגובה, הוא בדיוק 4 יחידות. אגב, המשולש הזה הוא משולש שווה שוקיים, כי הגובה הוא גם תיכון. שתי יחידות, שתי יחידות, הגובה שלנו הוא גם תיכון. גובה שהוא גם תיכון, המשולש הינו שווה שוקיים, ואז שטחו של המשולש 4 כפול 4 לחלק ל-2. האם אני יכולה להגיד אותו דבר על המשולש הזה? המשולש הזה, ציר הסימטריה שלו הוא הנגדי למינוס 1, הנגדי למינוס 1, כל זה לחלק לפעמיים מינוס רבע. הנגדי למינוס 1, הנגדי למינוס 1, זה לא יצא כאן ברור, אני אכתוב את זה פעם נוספת. הנגדי למינוס 1 זה 1 לחלק לפעמיים מינוס רבע מינוס חצי. פעמיים מינוס רבע זה מינוס חצי, המספר ההופכי למינוס חצי הוא מינוס 2, ציר הסימטריה הוא מינוס 2. נציב את מינוס 2 בפונקציה ונקבל מינוס רבע כפול מינוס 2 בריבוע, מינוס רבע כפול 4, מינוס רבע כפול 4, מינוס מינוס 2 פלוס 2, כל זה ועוד 3. מינוס רבע כפול 4 זה מינוס 1, מינוס 1 ועוד 5, אכן 4, הקודקוד הוא מינוס 2, 4, ועכשיו אנחנו מחפשים את נקודות החיתוך עם ציר ה-X. אנחנו מחפשים את נקודות החיתוך עם ציר ה-X. שימו לב, נקודת החיתוך היא הנגדי ל-B 1, פלוס מינוס שורש של B בריבוע 1, מינוס 4AC, מינוס 4 כפול מינוס רבע כפול 3. כל זה לחלק לפעמיים כפול מינוס רבע. פעמיים כפול מינוס רבע. יש לי כאן מינוס 4 כפול מינוס 4 כפול מינוס רבע זה 1, 1 ועוד 3. 1 כפול 3, 3, 3 ועוד 1, 4, שורש 4 הוא 2. 1 פלוס 2 לחלק למינוס חצי. 3 לחלק למינוס חצי, ו-1 מינוס 2, מינוס 1, נכתוב את זה כאן, מינוס 1 לחלק למינוס חצי. יש לי שתי נקודות חיתוך, האחת x קודקוד, x שלילי, 3 לחלק לחצי זה 6, 6 הנגדי שלו מינוס 6, הנה הנקודה h, והנה הנקודה i, מינוס 1 לחלק למינוס חצי, מנה של שני מספרים שליליים ממספר חיובי, ההופכי של חצי הוא 2, 2, 0. מה גילינו? גילינו שאורך הקטע פה הוא יותר גדול, ממינוס 6 עד 0, 6 יחידות, ומ-0 עד 2, 8 יחידות. 8 כפול 4 לחלק ל-2, שטחו של המשולש שמסתתר פה על הפרבולה הזו, שהמקדם שלה הוא מינוס רבע, המקדם של x בריבוע הוא מינוס רבע, 8 כפול 4 לחלק ל-2, 32 לחלק ל-2, 16 יחידות רבועות. בו בזמן שכאן קיבלנו משולש ששטחו 8 יחידות רבועות, וגילינו שהמשולשים אינם שווי שטח, למרות שיש להם את אותו גובה. אגב, האם המשולש שנוצר פה הוא גם משולש שווי שוקיים? כן, אתם צודקים. המשולש הזה גם בו התיכון, הגובה הוא גם תיכון, ממינוס 6 עד מינוס 2, 4 יחידות, ממינוס 2 עד 2,
ארבע יחידות גם כן. בואו נתקדם הלאה ונראה לאן מובילה אותנו השאלה הבאה. יש לנו קודקודים של פרבולות במערכת צירים. הובאו לפניכם כאן שלוש פרבולות. כולן בעלות קודקוד מינימום. כולן יש להם A חיובי, A1, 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 כולן מאוד נחמדות. בואו נסתכל מה אנחנו יודעים עליהם. אם אתם זוכרים, אנחנו יכולים למצוא נקודות קודקוד על ידי הצבה של מינוס B חלקי שני A במשוואת, בחוק הפונקציה. אז הנגדיל ל-B הוא 6, לחלק ל-2, 3, X קודקוד 3. הנגדיל ל-B הוא הנגדיל ל-10 מינוס 10 לחלק ל-2 מינוס 5. הנגדיל ל-B זה מינוס 2 לחלק ל-2, X קודקוד מינוס 1. יש לי למעשה שלושת ה-X'ים של שיעורי קודקודי הפרבולה. F זה הקודקוד שאני מזהה שהוא גם על ציר ה-X, אז אנחנו נגלה F זה הפונקציה שציר הסימטריה שלה הוא מינוס 5, F זה הנקודת קודקוד, כאן יש מינוס, G זה הנקודה ש-X קודקוד הוא 3, ו-A זה הנקודה ש-X קודקוד הוא מינוס 1. שימו לב שלמעשה, אם היינו זוכרים קצת את נוסחאות הכפל המקוצר, פה מופיע הביטוי X מינוס 3 בריבוע, ופה מופיע הביטוי X ועוד 5 בריבוע, ולכן כשמציבים פה את 3, ה-Y הוא 0, כשמציבים פה את מינוס 5, ה-Y הוא 0. כשנציב את מינוס 5, ה-Y פה יהיה בדיוק 0. רציתי לעבור לאת, ה-Y פה הוא 0. השאלה היחידה היא מהו ה-Y קודקוד כש-X קודקוד שווה מינוס 1. כש-X קודקוד שווה מינוס 1, אנחנו צריכים להציב כאן, 1, מינוס 1 בריבוע זה 1, 2 כפול מינוס 1 זה מינוס 2 ועוד 5, 1 ועוד 5, 6, 6 פחות 2, 4. אז יש לי כאן את שלושת הקודקודים, מינוס 5, 0, 3, 0 ומינוס 1, 4. מצאתי את שלושת הקודקודים של שלוש הפרבולות בעלת המינימום, ואנחנו יכולים להמשיך הלאה. מצאנו את הקודקודים, אנחנו לא נחזור, עשינו את זה בטבלה קודם, עשינו את זה בלי הטבלה, אנחנו יודעים את שלושת הקודקודים. עכשיו אנחנו צריכים למצוא את יתר הנקודות B, C, D ו-E, שהם החיתוך של הפרבולות עם הישר Y שווה 4. המציאו לנו כאן בסרטוט, הוסיפו לנו, לא המציאו, סרטטו את הישר Y שווה 4, והוא חותך את הפרבולות בשתי נקודות. את הפרבולה הזו, X מינוס 3 בריבוע בשתי נקודות, X בריבוע מינוס 6, X פלוס 9, הוא חתך אותה בשתי נקודות. גם את הפרבולה הזו, את X פלוס 5 בריבוע, X בריבוע פלוס 10X פלוס 25, הוא חתך אותה בשתי נקודות, ואנחנו אמורים למצוא את הנקודות הללו. אני אכנס רגע ואמחק את מה שכתבתי קודם, ואז אנחנו מצאנו את נקודת החיתוך עם הישר Y שווה 4, שימו לב שאם אני משווה פה ל-4, אז בעצם יש לי את המשוואה X בריבוע מינוס 6X פלוס 5 שווה 0. ההשוואה של X בריבוע מינוס 6X פלוס 5 שווה 0, תיתן לי את שיעורי הנקודות B ו-C. מצאתי את שיעורי הנקודות B ו-C, שימו לב, 6 ועוד שורש 16, זה 6 ועוד 4 חלקי 2, 10 לחלק ל-2, הנה הנקודה 5, 4, שימו לב מבחינה סימטרית, אם ציר הסימטרי היה 3, אז מי שהלכתי, מי שזז שתי יחידות ימינה מ-X שווה 3, יקרה בדיוק אותו דבר כשאני אזוז שתי יחידות שמאלה, ולכן הנקודה B היא 1, 4. איך קיבלתי את 1? 6 פחות 4 לחלק ל-2, 2 לחלק ל-2, קיבלתי את הנקודה B 1, 4, קיבלתי את הנקודה C 5, 4. עכשיו אני מחפשת את הנקודות D ו-E. שימו לב, להשוות את הפונקציה הזו
ה-y שווה 4, זה אומר ש-x בריבוע פלוס 10x פלוס 21 שווה 0. שימו לב, משוואה ריבועית, עשינו את ההצבה, קיבלנו שתי נקודות חיתוך. מינוס 10 ועוד שורש 16 לחלק ל-2, מינוס 10 ועוד שורש 16 לחלק ל-2. שימו לב, מינוס 10 ועוד 4, מינוס 6 לחלק ל-2, מינוס 3, מינוס 3, ה-y הוא 4. זכרו, פרבולה סימטרית, הפרבולה סימטרית סביב ציר הסימטריה מינוס 5, לכן מה שמתקבל במינוס 3, יתקבל גם במינוס 7, והנקודות שמצאנו כאן הם מינוס 7, 4, מינוס 3, 4, הקודקוד היה מינוס 1, 4, הקודקוד A מינוס 1, 4, 1, 4 ו-5, 4. ומה אפשר לעשות מכל כך הרבה נקודות? שימו לב כמה שטחים אנחנו יכולים לייצר בעזרת הנקודות הללו. אני חוזרת על הנקודות, B הייתה 1, 4, C הייתה 5, 4, A מצאנו שהיא מינוס 1, 4, E הייתה מינוס 3, 4, ו-D הייתה מינוס 7, 4. האם אתם יכולים לבחור שלוש נקודות? על מהנקודות A, B, C, D, E, F ו-G, כך שיווצר ביניהם משולש ששטחו 8 יחידות רבועות. מה צריך להיות במשולש הזה? שימו לב, ברור שבשביל שיהיה משולש צריך לבחור שתי נקודות על הישר Y שווה 4 ונקודה על ציר ה-X, או לחילופין נקודה על Y שווה 4 ושתי נקודות על ציר ה-X. לכן אני רוצה לבחור שתי נקודות על ציר ה... על y שווה 4 ונקודה אחת על ציר ה-x. שימו לב, מה כדאי לי לעשות? כדאי לי להבין שהגובה בכל מקרה יהיה 4 יחידות. גם פה וגם פה, מה שאני לא אעשה, הגובה שלי יהיה 4 יחידות. הנה אני אסרטט אותו פעם נוספת, הגובה יהיה 4 יחידות. כדי שהשטח יהיה 8 יחידות רבועות, אני צריכה גובה כפול איזשהו קטע חלקי 2 יהיה שווה 8. מהו אורך הקטע הזה? אתם צודקים, הוא צריך להיות 4 יחידות. רק אם אני אמצא אורך קטע של 4 יחידות, יהיה משולש ששטחו 8. משולש ששטחו 8 מחייב שאורך הצלע אליו יורד גובה 4, יהיה גם כן 4 יחידות. אז קדימה חבר'ה, אתם יודעים את התשובה בוודאות. הנה, יש לי את משולש DEF, משולש חביב, אתם כבר בטח יודעים שהוא משולש שווה שוקיים, אתם יודעים להגיד לי שהוא שווה שוקיים, אני אנסה למחוק את הקטע הזה ומשום מה הוא לא נמחק לי, אז אני אסרטט משולש DEF, משולש שווה שוקיים, שטחו 8 יחידות רבועות. למה זה זז לי אחורה? אין לי מושג. אבל הנה הגעתי לשקופית שיכולה לומר לי תשובה לשאלה הבאה. אם המשכתי לסרטט פה את DEF, נשאיר את DE כך, יש לי כאן שטח 8 יחידות רבועות. 4 כפול 4 לחלק ל-2. אבל השאלה שנשאלת האם יש רק משולש חד זוויות. האם אפשר למצוא כאן בין הנקודות ששמנו על הישר y שווה 4 ובין הנקודות על ציר ה-x, משולש ששטחו 4 יחידות, 8 יחידות רבועות אך הוא כהה זווית? שימו לב, מה קרה? הנקודה E שלנו הייתה מינוס 3, 4 והנקודה B הייתה 1, 4. זוכרים? אלה היו הנקודות. אם אני אמחק פה, כאן היה לי בדיוק מינוס 3, 4, וכאן 1, 4, מה המרחק ביניהם? גם כן 4 יחידות, הגובה הוא הפעם גובה חיצוני. מה אפשר להגיד על שטחו של המשולש כהזווית? גם כן 4 כפול 4 חלקי 2. האם השטח השתנה? לא. אם אני בוחרת 4, שתי נקודות שהמרחק ביניהם 4 יחידות, ואם תרצו, קחו את הנקודה B, C וחברו אותה עם F. גם כאן יהיה מרחק 4 יחידות, הגובה יישאר אותו גובה FH,
והשטח, אם תסתכלו על המשולש BCF, בואו נראה שאני מחברת אותו נכון, BCF, אם אני אסתכל על המשולש BCF, המשולש שעכשיו אני צובעת בצהוב, על אף היותו משולש כזווית עם זווית כהה, על אף היותו גובה חיצוני, גם כן שטחו 4, צלע 4, גובה חיצוני 4, ויש לי שטח 4. אוקיי, אז בואו נתקדם הלאה, וננסה לבדוק האם אנחנו יכולים למצוא את שטחו של המרובע שיש לנו פה. המרובע EBGF, יש לו תכונה, יש לו שם. מה אתם יודעים להגיד עליו? אתם צודקים, המרובע הזה הוא טרפז. מה אפשר לומר עליו? שהבסיס הקטן שלו הוא בין 1 למינוס 3 ואורכו 4 יחידות. הבסיס הגדול שלו ממינוס 5 עד 3 אורכו 8 יחידות. מה שטחו של טרפז? כבר הגדרנו השיעור שאנחנו יכולים לחבר את סכום הבסיסים, לכפול בגובה, גובה 4, כל הנח שנוריד גם על ציר ה-Y, בין 0.0 ל-0.4, גובה 4, ובשטח טרפז אנחנו מחלקים ל-2. זאת אומרת, 12 כפול 4 לחלק ל-2, 48 לחלק ל-2, שטחו של הטרפז 24 יחידות רבועות. 24 יחידות רבועות. שימו לב, האם יש עוד טרפז ששטחו דומה שווה לטרפז קודם שסרטטנו? בוודאי שכן, כי המרחק פה 4 והמרחק פה לא השתנה, המרחק הוא 8. הגובה השתנה? לא. ובלבד שבחרתי, המרחק בין שתי נקודות על y שווה 4, 4 יחידות, מרחק בין שתי הנקודות על ציר ה-x 8 יחידות, לא משנה כמה טרפזים אתם תוכלו ליצור. ההבדל ביניהם זה בתכונות הנוספות. הטרפז פה אפשר להוכיח, ניתן להראות, שהוא טרפז שווה שוקיים. והטרפז פה הוא טרפז חביב סתם, אבל שטחיהם שווים. אנחנו בעצם הצלחנו למצוא שטח של טרפז, שטח של טרפז כלשהו, שטח של טרפז שווה שוקיים, ואתם תחבלו לעצמכם איזשהו אתגר, עדיין בין אותם נקודות A, B, C, D, E, E ו-F, למצוא מרובע שהשטח שלו יותר גדול מכל מה שמצאנו עד עכשיו. אז אתם מוזמנים למצוא את שטחו של המרובע הזה, שהוא גם כן טרפז, ואנחנו נתראה בשיעורים הבאים. להתראות.